שמישהו אומר לעצמו שזה לא מתאים לו, אבל למעשה פשוט זה נגע לו במשהו שקשה לו לראות או להתמודד, ואז הוא פשוט מעדיף, כמו עם ההורים, לסלק את ההורים במקום לראות... אז זה לא מתאים לו? כרגע. כן, זה לא מתאים. אחד יתאים. או שלא. או שלא. כן, זה לא מתאים לו, זה בסדר. אין פה, זה לא, אנחנו לא... לא, ככה תודה יכולה תמיד למצוא סיפורים... כמה אנחנו מדברים על מישהו שבאמת רציני רוצה לעשות עבודה, לא מעניין אותו, רק הסיפורים. זה, אני הקראתי היום, אני אקריא אותו אותה. זה מאוד... Self-inquiry, חקירה לתוך עצמך, must be done continuously. באופן רציף. It doesn't work if you regard it as a part-time activity. זה לא עובד אם אתם תופסים את זה כעבודה חלקית. אתם לא מבינים שאתם העבודה היחידה והעיקרית. You may be doing something that doesn't hold your interest or attention. אתה עושה משהו שלא תופס לך את תשומת הלב והאינטרסט, העניין. So you think I will do some self-inquiry instead. בזמן ה... בזמן הזה, אז יש לי זמן מת, אין לי מה לעשות. אז בזמן הזה אני אעשה חקירה לתוך עצמי. This is never going to work. You may go two steps forward when you practice, but you go five steps backward when you stop your practice and go back to your worldly affairs. ואני אסביר מה הוא אומר. הוא אומר, אתה עושה שני צעדים קדימה, רק אתה יכול להיות תעשה חמש צעדים אחורה. ואני אסביר. היום... פתחנו את זה באנגלית, רק אני אסביר עכשיו משהו אחר. כשהאגו מתחיל לזהות שיש פה משהו מסוכן בשבילו, הוא, כשהוא יוצא, הוא בתגובה יותר חזקה, ולא רק זה, הוא ידאג לא להתקרב. כן? הוא ידאג מסוכן, do not enter, אין כניסה פה. וזה מה שהוא מצביע. אני כבר ראיתי אנשים שככל שהם נגעו, כשהתודעה נכנסה לתגובה והיא הייתה בתגובה חזקה, זה משך אותה, והם נכנסו לתוך סרטים. שנים, אני מתבונן, יש כמה אנשים קרובים, שנים בסרט. עכשיו, מה הם חווים? סרט בלהות. הם עדיין מדמיינים שיש שם הצלה. רק בתוך תוכה הם כבר יודעים שהם. רק הם לא מוכנים להחזיר את ה... לתפוס את המושכות חזרה. הם ירפו את המושכות. ואז האגו הוא ה... פשוט. והוא ממשיך. You must have a lifelong commitment. והוא אומר, you must, אתה חייב שיהיה לך lifelong commitment. מה זה בעברית? מחויבות לכל החיים. To establish yourself in the self. להבסס את עצמך בתוך עצמך. Your determination to succeed must be strong and firm. נחישות. הנחישות שלך. חייבים להיות חזקים ופירם. מוצקים. כן. אם תראו, מי שיקרא אני הוא זה, הוא כבר יצא. אחד הדברים שהוא חזק מדבר זה רצינות, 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 רצינות. הוא אומר, גם אם יש לך כמיהה עזה להשתחרר, אם אין רצינות, לא יהיה שום פרוגרס. אם יהיה רצינות, זה מה שבעצם רק דרך הרצינות הזאת. דרך ההתמדה, דרך ההתמסרות, דרך רק הרצינות. ואז הוא ממשיך. And it should manifest as continuous. זה אומר, לא רגע, עכשיו אני רציני, ורגע כשקשה לי קצת, אז אני עכשיו, לא, זה לא חשוב, אני לא רציני עכשיו. Not a part-time effort. כן? לא... עבודה חלקית. עבודה חלקית. והוא ממשיך.
For many lifetimes you have been immersed in ignorance. הרבה הרבה גלגולים אתה היית immersed, איך אומרים? חדור ב. כן, שקוע, חדור ב, ספוג ב, בורות. You are habituated to it. אתה מורגל כבר לזה. אתה מורגל להזדהות כישות נפרדת. אתה מורגל להאמין שהמחשבות אמיתיות. אתה מורגל להיצמד למחשבות ולחשוב שאתה זה שחושב אותם והמחשבות האלה הם שלך. אתה מורגל לזה. All your deeply rooted beliefs, כל האמונות, all your deeply, הם אמונות שמושרשות עמוק. All your patterns of behavior, כל הדפוסי התנהגות, reinforce ignorance, מעודדים. אוקיי, מעודדות בורות. And strengthen the hold it has over you, ומחזק את האחיזה שיש לזה עליך. והיום הקראתי קטע על מה זה מאיה. אני מחכה לזה כל הזמן. מאיה היה הקטע שבעצם מה, M-A, זה non-existent, non-self-existent. היא לא קיימת בעצמה. ויה, yet it appears to exist. היא לא קיימת בפני עצמה, והיא נראית כאילו, היא מופיעה שהיא קיימת. כן? זה האשליה. היא לא קיימת מעצמה או בפני עצמה, כי היא מולבשת על עצמי, לא? על העצמי. והיא בכל זאת נראית כאילו, כאילו היא קיימת. וזה אומר, כאילו היא אמיתית. כן? זה הכוח של האשליה. עכשיו, אם אנחנו ממשיכים והוא אומר, והוא לא צריך להגיד, זה כל אחד שיהיה אותנטי וכנה בתוכו, הוא יראה את זה. It takes a massive effort over a long period of time to break free from it. לחזור על זה, מה הוא אומר? It takes a massive effort. מאמץ עצום. Over a long period of time, לאורך זמן, ארוך, to break free from it. להשתחרר ממנו. להשתחרר מזה. עכשיו נחזור לסיפור של מאיה. עכשיו, לחוות את עצמכם לא לוקח זמן. רק ההתניות חוזרות. כשהמחשבה אני מופיעה, עכשיו זמן מתחיל. שם יש לעשות עבודה. זה ה-massive effort. זה המאמץ. בגלל זה בוושיסטה אומר, מי שמדבר על אין מאמץ עצמי, איך הוא אומר? תתרחק ממנו כמו מחמור. הוא אומר, אי אפשר ללא מאמץ עצמי, אי אפשר. התודעה לא תנוח פתאום בתוך העצמי. ואם זה יקרה כהבזק, זה רק יהיה הבזק. ואז היא תופיע, ואז ההתניות. אז איך בכל זאת האמירה שזה לא דורש זמן? אבל זה עבודת חיים. כשאת חווה את עצמך, לא דורך זמן. כשהמחשבה מופיעה, זמן מתחיל. כשהמחשבה אני מופיעה, זמן מתחיל. עכשיו, בעצם יש הזדהות שעד זאת, שבתוך הזמן, נקודה בתוכו. שם זה מסיב אפר. אני מרגישה, אפילו מתחיל לשנות את העבודה, זה פשוט... זה, גם זה חולק. אני לא בטוח שאת בבלבול גדול. פתאום אולי את פוגשת בתוכך דברים שהנה, באים. הנה, פתאום מופיעים. כי אני בספק אם את בבלבול או יש לך יותר בהירות. יש לך יותר בהירות, רק מה שבא, פתאום אולי, וואו, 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 מה זה? אז אני צריכה להניח להרבה פעמים. אי אפשר להמשיך להיצמד ולנוח בתוך עצמכם. שכחו מזה, זה לא עובד ביחד. ההיצמדות זה המחשבה, אני נצמדת לעוד רעיונות. כשאני נצמד לרעיון, לא אתם בכלל. מה שקורה, גם כשאני חוקר,
א', אני לא חוקר את זה כל כך. כי אני נצמד לזה, אני חושב שיהיה לי שם פרי, משם. למה שאני אחקור את זה? נכון? אז אני לא חוקר. וגם אם אני כבר חוקר, אם אני עדיין נצמד לזה, אני לא באמת רוצה לראות. אני לא מצליח גם לחקור, כי עוד משהו מושקע שם בזה. יהיה לי, אני חושב שאני אשיג שם איזה משהו. אז אי אפשר להיצמד ולהמשיך לעשות, ובטח לא לנוח בעצמך, כי איך שזה יופיע, ישר אני נכנס לתוך עולם של חלומות, ואני מתעסק עם זה, כי אני בעצם, יש אני שמתעניין בזה, לא? כשדברים מופיעים ואין התעניינות, אתם שמים לב איך הם מהר נקטעים? רק כשהם נקטעים ככה אפשר, התודעה יכולה להתחיל לנוח. אני לא יכול להשתחרר מההזדהות השגויה בזה שאני אבין שזה לא אני. אני לא יכול להשתחרר מההזדהות השגויה שאני ישות נפרדת בזה שאני אבין שהמחשבה היא לא אני. אוקיי, זה לא בהבנה. כי אלא אם אני אתבסס בחוויה של עצמי, ואני אדע שזה אני, מידיעה שהיא לא מנטלית. לא. אני אשאר רק בעולם של מחשבות, לא? כן, רגע. ואז, רק ברגע הבא, כשאני לא זוכר את ההבנה שהייתה לי, אני מזוהה עם המחשבה מחדש, כאילו זה לא כלום. כי ההבנה הזאת מבוססת על זיכרון. זה בהיר מה שאני משתף. בעצם מה שאתה אומר, שעד שאין בסיסות בעלמי, זה תהיה עבודה סזיבית אינסופית כזו. לא, היא תהיה עבודה שהיא נדרשת והיא מנטלית. כי את מתירה, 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 התודעה נהפכת להיות מזוכחת, יש פחות תגובתיות למחשבות, אז יותר קל לשאול שאלות והיא נחה. היא נחה, זה מתחיל לזהור, כן, זה הולך, זה כמו... הולך ביחד, רק לא אחד לבד, זה לא הולך. אנשים, גם שנים היו אומרים, חקירה, זה רק מנטלי, חקירה לתוך עצמך. אתם בכלל לא הבנתם. החקירה לעצמך היא בכלל לא מנטלית. רק המנטלית היא רק שלב מסוים. אז הוא ממשיך ואומר, It takes a massive effort over a long period of time to break free from it. The habits and beliefs that sustain it have to be challenged again and again. The habits and beliefs that sustain it have to be challenged again and again. כי אם מישהו אומר לי, בחנתי, זה לא עובד. אז מה? מה זה אומר? מתי תפסיק? לא הכוונה בחנתי. בחנתי את האמונה, עדיין אני מאמין שזה אמיתי. ראיתי שזה לא אמיתי, רגע אחרי זה זה הופיע, או כמה רגעים בסיטואציה, עוד פעם זה הופיע, זה אמיתי. אני שואל, אז מה? אז מה? זה כמו ילד יגיד, קמתי, נפלתי. ויגיד לאמא שלו, אמא, אני החלטתי לא לנסות יותר לעמוד וללכת בגלל שנפלתי. לא, הילד לא שואל את אמא, הוא גם לא צריך את אמא שלו בשביל לא לעמוד ללכת. הוא יעמוד עוד פעם ויפול, ויעמוד ויפול ויעמוד ויפול, יעמוד, ילך צעד, בום, ייפול. יעמוד, יישב, הוא בכלל לא צריך את העזרה של אף אחד. רק מה? יש בו משהו נחוש, שהוא לא יעצור עד שהוא... עד שהוא יצליח. עד שהוא ילך. כן. אז אם שכחנו את זה בתוכנו, שיש את זה בתוך כל אחד, אז יש לבנות את הרצינות. ואנשים גם את זה לא מבינים. תראו, יש... חלקכם פגשתם את בועז, מכירים את בועז? לפני הרבה שנים הוא שלח לי סרטון. הוא שלח לי איזה מאסטר סיני שמלמד צ'יגונג או משהו. והוא אמר לתלמידים, בשביל שאני ידע שאתם רציניים, אני ידע שאתם רציניים אחרי ששלוש שנים אתם באים כל יום ב-5 בבוקר ומתרגלים. מאוד פשוט. הוא היה בהיר,
היום כבר שכחו. אנשים וחושבים שזה כאילו זה ישנה לעבודת חיים. כן, זה עבודת חיים. אנחנו לא יודעים מה עברנו בשביל שיש לנו את ההזדמנות הזאת לעשות את העבודה הזאת, להתעורר מהחלום. אז כמה רציני זה כל אחד בינו לבין עצמו, צריך? לא רגע, נניח, לפחות חושבת שאני רצינית, אבל אני קמה בבוקר, ואני מתחילה לעבוד, ושאחר כך אני... כאילו יש לי את מטלות החיים, ואני, בחלקן הן באמת תפסות אותי, כך שאני לא יכולה... כשאני עובדת, אני לא יכולה להיות עסוקה בשאלות האלה עם עצמי, אני יכולה עם הזולת אולי. כשאני... ואז את יש לך לשאול, כי את, את היום בקריטריון קצת אחר. אני אישה, ואני כן אישה לשאול. אז בשביל מה את עובדת? לא שואלים. לא, את, יש לך לשאול את עצמך. בשביל מה את עובדת? אז יכול להיות שעוד לא ידעת משהו, מה העבודה העיקרית שלך בכם. יכול להיות שאת רוצה הכנסה, יכול להיות שאת רוצה... בשביל מה אני עובדת בחיים? כן. אם את אומרת, זה לא מאפשר לך להמשיך לעשות עבודה, אז אני שואל מאוד חג. אני עובדת, הורדתי קצת עבודה. למה לעבוד? אם אני מבין שזה העבודה היחידה, עכשיו לוקח זמן, זה יכול להיות מוקדם מדי. כי אם אני אפיל, יוריד משהו, עוד לפני שאני מתבסס במשהו אחר, אני, זה כמו יעיף אותי. כן? זה כמו נדנדה, היא תעיף אותי, כי אני לא מוכן. רק יש לשאול, כשאנחנו מתחילים, מישהו מתחיל, ואם זה אנשים מבוגרים, יש לכם לעשות... evaluate your life. מי שזה, יש לו עוד כל מיני חלומות. סדר עדיפויות. יש לכם לעשות evaluate, להעריך מה קורה פה. כי לאף אחד מאיתנו אין זמן באמת, כן? רק אם אני בזמן יותר מבחינת הגוף, יש לו תוחלת חיים, אז ברור לי שהזמן הוא עוד יותר קצר. זה אומר כמה אני מקדיש עכשיו את תשומת לב והזמן למתח קורא את עצמי. עכשיו, כמה שאני יכול להיות רציני? אני לא יכול לעשות קפיצות מעבר למה שאני יכול. לא יכול. למה? כי אתם יכולים להפסיק הכל, והמחשבה תמצא מלא הפרעות, והיא לא תעשה עבודה. אז לא מבינים, ואני לא יכול לעודד מישהו להגיד לו ככה, אני לא יודע מה הכי טוב בשביל אף אחד. רק ככל שאני מתחיל להבין מה קורה פה בתוכי, יש לי להתחיל לשאול שאלות. מה הסיבה שאני עושה את הפעולות האלה? מה אני מדמיין שזה, לאן זה יוביל אותי? מה אני הולך להשיג? האם זה הכיוון? יש לי לשאול את השאלות האלה. בשביל שאני אוכל לעשות הבדלה. טינג, טינג, לא. הבדלה. קראתי מאמר מאוד מעניין באינטרנט על האמת הרביעית כפולת 8. אתה לא יודע, אוקיי. אז הוא אומר שם, אז החכם אומר שמה זה אומר? זה אומר שזה לקחת את זה לחיים, לפעול נכון, לעשות נכון, לחשוב נכון. זאת אומרת, אלה הפעולות של החיים שלנו. זאת אומרת, אין הפרדה בין עכשיו אתה יושב ובין החיים. זה החיים. והוא נותן את ההנחיות, או זה לא הנחיות, הוא אומר, אז אלה בדיוק, אז לפעול נכון, לחשוב נכון, לאכול נכון, הוא עושה את הקשר בין האוכל ובין זה. זאת אומרת, שהפעולות האלה הם בעצם, אלה חיי היום-יום, לעשות את הכל בדרך הזו הנכונה לכל היום. כל הזמן. זאת אומרת, זו דרך חיים. הוא אומר שזו דרך החיים. וזה מאוד מתחבר למה שאמרת עכשיו, שאי אפשר לעשות את זה עבודה חלקית.
לא שאני יכולה, לא שאני מצליחה כל הזמן, זה ברור, אנחנו בתהליך, ומה אני עוד תינוקת פה. אבל זה יותר ויותר. אני לא מסכים איתך. אני בא ואני מזכיר לך שאת הוויה דממה שלא משתנה, וזאת שתופסת אותה כישות נפרדת, זה לא את. יש לך לעשות הבדלה. כי אני שומע, תינוקת. פה, לא, אני מתכוונת שאני איפה? רק... איפה? בתהליך שאני עוברת כאן. רק, אוקיי. כשאת לא חושבת חצי. שאת בתהליך, יש לבדוק מי זאת. אוקיי. חווית את עצמך? כן. החוויה של עצמך בתהליך? לא, אבל זה לא היה תמידי, זה היה בפרקי אוקיי. זמן. באותו רגע. באותו רגע זה היה אמיתי לגמרי. נגלה? כן. ואז יש רעיונות? כן. והם שונים מעצמך? בוודאי שהם שונים. יש לעשות הבדלה על כל רעיון שמופיע. גם עם הרעיון. כן, כי זה מאוד נחמד, אני יכול להגיד, כן, את התחלה, את בהתחלה. לא, אני אומר, את כבר מעבר. כל הרעיונות האלה הם כתוצאה מאמונות מושרשות, נכון? כן, שצריך זמן כדי לעשות את זה. באותו רגע דיברנו. כן. רק זה רגע אחרי, אוקיי, אני ככה. האם זאת האמת? לא. אז אם את שואלת את השאלה, בום. הבנתי, כן. אז זה, בשביל זה לבוא, בשביל להפנים את זה, לא בגלל שאתם הולכים לעשות איזה מדיטציה. כי אם עושים מדיטציה ולא שואלים את השאלה, אז מה המדיטציה הזאת שם? השיתוף הזה יכול בשני מקומות, אחד להגיד וואו וואו וואו, אין סיכוי, אני בתוך הלום. השני מבין, אוקיי, אני מבין, זה מה שנדרש. אני יכול לראות את כל המקומות שהמחשבה עדיין משחקת, עובדת על עצמה. אני אסתכל על זה, על זה, על זה, על זה, אוקיי, נפגוש את זה. זהו, אני מוכן. לא משחק יותר, בכאילו. מוכן לפגוש כל מה שבא, הכל, נשאל שאלות. ככל שזה מתעורר בפנים, זה יותר אופנימי. יותר אופנימי מאפשר לנוח לתוך עצמכם.